אז אני אשים לכם את הלינק בסוף, זה באתר של Hugging Face, ויש לכם שני פרומפטים למלא, אחד זה של התמונה הישרה, השניים זה התמונה ההפוכה, רק שימו לב שאתם נותנים את אותו סטייל, אותו סגנון, וכמובן שצריך ששתי התמונות בסוף יעבדו, אחד עם השנייה צריכים לשחק עם זה, וזהו, אני חושב שצריך להיות לכם חשבון ב-Hugging Face כדי שתוכלו לשחק עם זה, אז תבדקו.